שלום לכולם, שיעור גאולה ומשיח לפרשת חוקת. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על פרה אדומה. על ידי פרה אדומה נעשית טהרה, מהטומאה הכי חמורה שנקראת טומאת מת. פרה אדומה שונה מכל שאר הקורבנות. לדוגמה, כל הקורבנות נעשים במקום שנקרא קודש, או קודשי קודשים, או קודשים קלים. מוסבר בפנימיות התורה שהעניין של הקורבנות לתקן בעיקר דברים הקשורים לדברי הרשות, שהם עניינים של היתר, בעבודת הנפש זה שייך לעבודת הצדיקים. היינו שהקורבנות בעיקר מבררים מה שנקרא קליפת נוגה שיש בה גם כן טוב. אבל הפרה האדומה היא נעשית דווקא בחוץ, מחוץ לשלוש מחנות. שהעניין של הפרה גם לגעת במה שנקרא גימל קליפות הטמעות לגמרי. טומאת מת, אבי אבות הטומאה. הבירור היותר נמוך, היותר עמוק, ולזה רומז אפר הפרה, שהרי צריכים לעשות מהפרה אדומה אפר, כדי לברר את הליצוצות שנמצאים במדרגות התחתונות ביותר. מוסבר בספרים של פנימיות התורה, שעל ידי אפר התורה, הפרה האדומה והמים חיים, אנחנו ממשיכים ממקום רוחני, ממדרגה כזו הנקראת מוחין סטימאין, שלמעלה מגדר של גילוי. ובכוח הזה אפשר להפוך ולהעלות גם את הטומאה החמורה ביותר לטהרה הגדולה ביותר. ולכן היא נעשית דווקא באופן של אפר פרה ודווקא בחוץ, מחוץ לשלוש מחנות בסוד יפוצו מעיונותיך חוצה, הנר צריך לדלוק על פתח ביתו מבחוץ. ועוד דבר, פרה אדומה נעשית דווקא על הר הזיתים. כמו שאומרים חז"ל במסכת מידות בפרק ב', במסכת פרה פרק ג', בעוד מקומות. רמב״ם בהלכות פרה אדומה תחילת פרק ג' שהכהן ששורף את הפרה היה עומד בראש הר המשחה. הר המשחה זה הר הזיתים. ולכן ישנה שייכות מיוחדת בין עשיית הפרה, פרה אדומה, בהר הזיתים, לגאולה האמיתית והשלמה, ולגילויים שיהיו לעתיד לבוא, כיוון שהגילויים של העתיד לבוא קשורים להר הזיתים, כמו הנבואה, ועמדו רגליו על הר הזיתים, שזה הר שגדלים בו אילני זית. מהזית עושים שמן, ושמן רומז על החוכמה. ועמדו רגליו של מלך המשיח ביום ההוא על הר הזיתים. שם עושים את אפר פרה אדומה. לכן מובן שעניין עשיית הפרה שייך לגאולה, שייך למשיח, שייך לגילויים שיהיו לעתיד לבוא. וזה עניין התגלות העצם, עצמותו של הקדוש ברוך הוא של מסדר והשתלשלות, כמו שאמרנו קודם, ממשיכים המדרגה הנקראת מוחין סטימאין. טומאת מת היא מורה על מעמד ומצב כזה שנעלמת הדבקות הטבעית שלנו במקור החיים. מהו מקור החיים? השם אלוקיכם. כמו שאומר הפסוק, ואתם הדבקים בה' אלוקיכם, חיים כולכם היום. מתי ישנם חיים אמיתיים? כשישנה דבקות בה' אלוקיכם, מקור החיים חי להחיות. מהטומאה הזאתי נתקרקמו פניו של משה בלשון חז"ל במדרש תנחומה, כי משה לא היה יודע במה תהא טהרתו של אבי אבות הטומאה, טומאת מת. מפני שלא הייתה שייכות בין משה רבינו להביא אבות הטומאה לעניין בלתי רצוי כזה. היא צריכה להיות איזה שייכות כדי לדעת איך לתקן. מפני שלא הייתה למשה רבינו שום שייכות לטומאת מת, אפילו לא בדקות דדקות, לכן משה רבינו תמה ואמר ודרש מהקדוש ברוך הוא במה תהא טהרתו, עד כדי כך שנתקרקמו פניו. ובבוא העת אמר לו הקדוש ברוך הוא כמענה. וידבר השם על משה ואל אהרון לאמור, בפרשה שלנו במדבר י"ט, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. זאת החוקה של התורה, פרה אדומה. חוקה זה חקיקה, זה רצון שלמעלה מעלה מחוכמה, והרי משה רבינו מייצג את ספירת החוכמה. כאן משה רבינו נתקל בטומאה שהיא השורש שלה למעלה מעלה ממדרגתו, שהיא מדרגת החוכמה מזוככת וקדושה ככל שתהיה. לכן משה רבינו היה צריך להמשכה חדשה ממלך מלכי המלכים. נתקרקמו פניו של משה ולא היה יודע במה תהיה טהרתו עד שהקדוש ברוך הוא נענה לו והמשיך לו את ההמשכה. זאת חוקת התורה. אשר ציווה השם לאמור ציווה מלשון צוותא וחיבור לאמור שיהיה נמשך ומאיר למטה גם במדרגתך העניין הזה של מוחין סטימאין של למעלה ממדרגת החוכמה, מדרגתו של משה. וממשיכה התורה במענה הקדוש ברוך הוא למשה, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה. הפרה צריכה להיות תמימה. פרה אדומה תמימה, תמימה במה? תמימה מלשון שלמות, תמימה באדמימות. ועוד גדר בפרה אדומה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול, עול הכוונה עול, של חרישה. ונתתם אותה, את הפרה האדומה, אל אלעזר הכהן. אלעזר הכהן היה סגן. הסגן הוא ממונה לשמש תחת הכהן הגדול, אהרון היה הכהן הגדול, והסגן יש לו תפקיד שהוא נמצא באופן של כוננות להחליף את הכהן הגדול, יראה בכהן הגדול איזשהו פסול או כיוצא בזה שהוא לא יכול לשמש, לכן יש את הסגן, והסגן היה אלעזר הכהן. וזה היה רק הוראת שעה לגבי הפרה הראשונה, שאר הפרות. באמת נחלקו, אם הכהן הגדול עושה את זה או כהן אדיוט. רש"י פירש בפרק י"ט שאהרון לא עשה את הפרה הראשונה, בגלל שלאהרון היה שייכות לעשיית העגל, ואין קטגור נעשה סנגור. והרי היא פרה אדומה, אחד הטעמים שלה, היא שהיא מתקנת את חטא העגל כמו שנראה בהמשך. והוציא אותה אל עזר, את הפרה האדומה, אל מחוץ למחנה. שאמרנו חוץ לשלוש מחנות, ושחט אותה לפניו. מה זה לפניו? הכוונה לפני משה, אז מי שחט אותה? שחט אותה זר, מישהו אחר, ועל אלעזר צריך לראות את השחיטה. וזהו, ושחט אותה לפניו. עוד טעם, מדוע זה היה צריך להיות דווקא? על ידי אלעזר בפעם הראשונה, זה מורה לנו, וככה כתוב בפנימיות התורה, שצריך לזה נתינת כוח מיוחדת למעלה ממדרגתו של משה, וזה עניינו של אלעזר. כל עוזר. שם כל שהוא התחלת י"ג מידות הרחמים. שהן המשכות מהכתר העליון, שלמעלה ממדרגת החוכמה, העניין שלהם זה נתינת כוח על עבודת התשובה, כמו שאנחנו יודעים בחודש אלול, שהזמן שלו התגלות י"ג למדות הרחמים, שזה נתינת כוח להתעורר בתשובה לקראת ראש השנה. ולכן הפרה נעשתה דווקא על ידי אלעזר. אז ראינו שהעניין של פרה אדומה זה לתקן בעצם את המקום הנמוך ביותר, מה שנקרא כאן טומאת מת, לטהר את הטומאה של אבי אבות הטומאה, וזה שייך גם להלכה שפרה אדומה צריכה להיות דווקא ממין נקבה. לא כמו כל הקורבנות ציבור שהם צריכים להיות דווקא זכרים. כמו שרש"י רומז בפירוש שלו שהעגל, חטא העגל, די ילד ילד שלכלך תבוא האם ותנקה את מה שהילד לכלך ושבר, אותו הדבר, באה הפרה האדומה הנקבה ומתקנת את חטא העגל, בנה. אם אנחנו נתבונן בחטא העגל והוא שייך לחטא עץ הדעת, מדוע? כי לפני חטא עץ הדעת לא הייתה צריכה לרדת מיתה של הפך החיים לעולם. אותו הדבר, לולי חטא העגל, לא היה לעם ישראל כלל את עניין המיתה, הפך החיים. למה? כתוב במתן תורה, עם ישראל הגיע לתיקון חטא עץ הדעת שהיה אז. וזה מה שכתוב חרות על הלוחות, לוחות הברית אומרים חז"ל אל תקראי חרות אלא חירות, חירות ממה? חירות ממלאך המוות, כמו לפני חטא עץ הדעת. במתן תורה אומרים חז... חזל, פסקה זו המתן של ישראל, הזוהמה, שנקראת זוהמת הנחש, שקשור לחטא עץ הדעת. במתן תורה תוקן הדבר הזה בתכלית ופסקה זו המתן של ישראל, אלא שמה החזיר את אותה זוהמה, את אותה עניין של איפך החיים, חטא העגל. על ידי חטא העגל חזרה זו המתן של ישראל, ככה אומרים חז"ל במדרש רב"א, ספר שמות, תחילת פרשה ל"ב, בזוהר חלק א', בעוד מקומות. הרמב"ם בהלכות פרה אדומה, פרק ג', הלכה ד' אומר, תשע פרות אדומות נעשו משנצטוו במצווה זו. עד שחרב הבית בשנייה והרמב"ם מפרט, ראשונה עשה משה רבינו, שנייה עשה עזרה. ושבע מעזרה עד חורבן הבית, בית שני. ועשירית, אומר הרמב״ם, יעשה המלך המשיח. מהרה יגלה אמן כן יהי רצון. עד כאן לשון הרמב״ם. אז הרמב״ם חשוב להדגיש שאת הפרה הראשונה עשה משה רבנו. מה הכוונה בעצם שאת הפרה הראשונה עשה משה רבינו? הרי ראינו, ראינו שאלעזר עשה את הפרה הראשונה. מה הכוונה שהרמב״ם אומר שהפרה עשה משה רבינו? כמו, הראינו בפרשה שלנו, הונתתם אותה אל אלעזר הכהן והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו. אז מה הפירוש פרה שעשה משה רבינו? זה רק שנעשתה בכוחו של משה רבינו, על פי הוראתו של משה רבינו ועל פי ציוויו של משה רבינו שהעביר את דבר השם ונתן את הכוח. לאלעזר לפעול את עניין הטהרה להביא אבות הטומאה. בגלל שזה נעשה בכוחו של משה, השפע הזה עבר ממוחין סטימאין, דרך דרגתו של משה, מדרגת החוכמה, ואנחנו נראה שמשה שייך גם לדעת עליון. לכן... דווקא הוא העביר את האורות הנעלמים מפנימיות הכתר דרך דעת עליון עד לאלעזר הכהן, עד למה שכתוב בתורה על העולם הזה הגשמי והחומרי, לכן הפרה הראשונה מיוחסת לעשיית משה רבינו. ונראה עוד דבר מדהים עד כמה משה רבינו קשור ושייך למצווה הזאת, שמסר את עצמו עליה, נתקרקמו פניו. הפרה הזו שנעשתה בכוחו של משה, הפרה הראשונה, החזיקה עד בית שני. רק, רק בבית שני עשה עזרה את הפרה השנייה. היינו שהפרה הראשונה החזיקה מאות שנים. כל הזמן של המדבר, כל הזמן של יהושע, של השופטים. בית ראשון 410 שנים. אחרי זה חורבן בבל, הפרה השנייה עשה רק עזרה. ומעזרה עד חורבן בית שני נעשו עוד שבע. היינו שמונה פרות נעשו בבית שני. הפרה העשירית יעשה המלך המשיח, אומר הרמב״ם, אותו הדבר, מה הכוונה יעשה המלך המשיח כמו יעשה משה? הכוונה, אין, אין, אין הכוונה ש, שהמלך המשיח הוא זה שישחט את הפרה. זה על דרך עשיית פרת משה. פרה עשירית יעשה בכוחו של מלך המשיח, השפע הזה יעבור דרך מלך המשיח, זה הפירוש בפשטות, לא שמלך המשיח עצמו יעשה, כי הפרה צריכה להיעשות על ידי כהן, אלא שהיא תעשה על פי הציווי של מלך המשיח, על פי נתינת הכוח, והשפע יעבור דרכו. היום אנחנו לא יודעים איפה נמצא אפר פרתו של משה. משיח יערב גם מאפר פרתו של משה, כמו שכל מי שהכין אה, פרה אדומה ערב מאפר פרתו של משה. אנחנו נראה מדוע זה תנאי הכרחי לטהרה, לערב מאפר פרתו של משה. בכל מקום, למרות שאנחנו לא יודעים עכשיו איפה אפר פרתו של משה, בזמן שהתגלה מלך המשיח, אז אפר הפרה של משה, שנשאר גנוז וקיים, אז... הוא יתגלה, משיח ימצא אותו וישתמש בו בשביל הפרה העשירית. הרמב״ם מוצרח לכתוב את המספר המדויק של הפרות שנעשו במשך כל הדרות, והוא לא הסתפק רק במספר שלה, של הפרות שהובא במשנה, אלא הרמב״ם מוסיף גם את הפרה העשירית, והעשירית יעשה המלך המשיח. הרמב״ם מרמז בזה שבעצם משה רבינו התחיל פה מהלך של שלמות העולם. להביא בעצם חיים נצחיים לעולם, ומי שמשלים את המהלך הזה זה מלך המשיח. גואל ראשון, משה רבינו, הוא גואל אחרון, מלך המשיח שמשלים בעצם גם בכוחו של משה את המהלך והדרך שהתחיל משה רבינו. לכן השלמות של הטהרה על ידי פרה אדומה בכלל, תהיה רק בפרה העשירית שתיעשה על ידי המלך המשיח. כי אין כפרה גמורה לחטא העגל עד לזמן הזה שמלך המשיח יעשה את הפרה העשירית. כמו שנרמז בתורה בפרשת תישא פרק לב. ואתה לך נכה את העם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה תנכה עכשיו את העם בדרך החדשה שאתה פתחת בכוחי. ו... וביום פוקדי בזמן הגאולה, ופקדתי עליהם חטאתם. מה זה חטאתם? איזה חטא מפורסם מדובר, שהקדוש ברוך הוא ישלים ויכפר, וימחל ויסלח על אותו חטא, זה חטא העגל. ופקדתי עליהם חטאתם. רק אז תוגמר הכפרה על מעשי העגל, ורק אז תבוא שלמות הטהרה לעולם, לעם ישראל, ועל ידי זה לכל העולם. שלמות הטהרה מאבי אבות הטומאה מטומאת מת. למה? כי אז יבוטל לגמרי מושג המיתה. כמו שנאמר בנביא בישעיה כה, בילה המוות לנצח. ולכן מציין הרמב״ם שפרה העשירית היא של מלך המשיח. כי עשר זה מספר שמורה על שלימות. ו... בעניין שלנו הפרה העשירית שלמות הטהרה שתפעל הפרה האדומה של מלך המשיח, שהיא תהיה בקרוב לעתיד לבוא על ידי ובכוחו וציוויו של מלך המשיח. אבל גם מלך המשיח הוא השביעי, הגואל האחרון שמשלים את הדרך שהתחיל משה רבינו, ועכשיו אנחנו יכולים להבין למה יש שייכות כל כך חזקה, כל כך מיוחדת ועוצמתית, בין המצווה הזאת של פרה אדומה למשה רבינו גואל ראשון? ההתעסקות של משה רבינו בפרה אדומה שמתארת מטומאת מת, היא בעצם מהווה ירידה עצומה בשביל משה רבינו. משה רבינו היה למעלה מעלה מעניין של איפך החיים, כי הוא היה מדרגת החוכמה. והחוכמה זה חיים, כמו שכתוב, החוכמה תחיה. ועד כדי כך שמכאן... נבעת התמיהה של משה רבינו. במה תהיה טהרתו? הוא הזדעזע לראות שישנה מציאות שיהודי מנותק מחיי החיים עד כדי כך שנתקרקמו פניו? ואף על פי כן, משה רבינו כרועה נאמן, רעיה מהמנה של ישראל, לא התחשב עם מידתו. המהותית, מידת החוכמה, ספירת החוכמה העליונה של עולם האצילות, החוכמה תחיה כדי לטהר יהודי, משה הוא ישראל וישראל הוא משה, ואם יש יהודי שבחיצוניות נטמע בטומאה חמורה, משה רבינו רוצה להבטיח את טהרתו של כל יהודי בכל הדורות, בכל מקום ובכל מדרגה שלא יהיה, באיזה מעמד ומצב שלא יהיה, אפילו אחרי כמה וכמה דורות, שהרי באפר של הפרה של משה השתמשו בשביל כל הפרות שנעשו במשך כל הדורות לאחרי זה, כולל פרה, פרה עשירית של המלך המשיח. משה רבינו לא התחשב בעניינים האישיים שלו, אלא מסר את... עצמו לגמרי, למעלה ממדידה והגבלה על המצווה הזאתי של פרה אדומה, כי הוא ידע שבזה תלוי השלמות של העולם, דירה לקדוש ברוך הוא לעולם, זה היה העניין האמיתי הפנימי של משה רבינו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ולמה זה? כי משה רבינו מורה על עניין הנצחיות. ראינו לגבי המשכן שעשה משה. חז"ל אומרים משכן שעשה משה נצחי. שני בתי מקדשות שנעשו בידי אדם, לא בידי משה, הם נחרבו. אבל המשכן שעשה משה הוא גנוז, הוא קיים לעד, לנצח נצחים, והוא התגלה בביאת המשיח, ככה כתוב בתנא דבליהו רבה. וגם בסוטטט ויומיים ב' וסוכה ממה, יש לזה רמז. מעשי ידיו של משה הם נצחיים. משה הוא איש הנצח. נצח קשור לקו הימין. חוכמה גם קשור לקו הימין. חוכמה זה הספירה הראשונה בקו הימין. נצח היא הספירה האחרונה בקו הימין. נצח והוד זה משה ואהרון. וכאן כשמשה רבנו מתגלה למטה, מתגלה עניין הנצחנות, הנצחיות, מכיוון שהוא היה בתכלית הביטול לקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים בתפילה, תפילת העמידה של שחרית של שבת, עבד נאמן קראת לו, או ככה אנחנו מכנים את משה רבנו, עבד נאמן, עבד מורה על הביטול בתכלית לקדוש ברוך הוא. זה לא סתם עבד בהפקר אני חלה. על העבד נאמן, זה עניין המסירות נפש. משה רבנו מוכן למסור את כל המציאות שלו בשביל עם ישראל, בשביל הקדוש ברוך הוא. ויש לומר שלכן מעשי ידי משה הם נצחיים. למה? כי מסירות נפש היא למעלה משינויים. נצחיות היא למעלה משינויים. כל עניין המסירות נפש זה תוקף לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא באופן כזה ששום דבר בעולם לא יוכל לשנות את זה. ולכן משה רבנו כל כך קשור באופן עצמותי למצוות פרה אדומה. בשני אופנים עיקריים, הרי אומרים זאת חוקת התורה, ויקחו אליך פרה אדומה, דווקא למשה. על זה אומרים חז"ל, שכל הפרות בטלות ושלך קיימת. אומרים חז"ל במדרש תנחומה. וזה נוגע לא רק לפרה שעשה משה, אלא לכל הפרות האדומות שבכל הדורות, כולל הפרה של מלך המשיח, בכולם נתקדשו הכהנים שעשו את הפרה מאפר פרתו של משה. והשל"א הקדוש אומר, כל הפרות נקראו על שמו של משה רבינו. כל הפרות, שמונה הפרות שעשו אחר כך, וגם פרה עשירית של מלך המשיח, היא נקראת על שמו של משה, גואל ראשון. ואנחנו יודעים שהשם של כל דבר אשר יקראו לו בלשון הקודש מורה על עניינו ותוכנו הפנימי, על העניין המהותי שלו. אז מכך מובן שכל הפרות האדומות, גם הפרה העשירית של מלך המשיח, נקראות על שמו של משה זה בגלל שישנה שייכות מהותית בעניין ובתוכן של הפרות האלו למשה רבינו. אותו הדבר נרמז גם במה שכתוב, זאת חוקת התורה. לא כתוב זאת חוקת הפרה, אלא זאת חוקת התורה. הפרה האדומה היא כללות כל התורה, ודווקא באופן של חקיקה, ודווקא חקיקה מעבר לעבר. וזה שהתורה גם נקראת על שמו של משה. אומרים חז"ל, בגלל שמשה רבנו מסר את עצמו על התורה, זכה שהתורה תיקרא על שמו. איך, איפה זה כתוב? זכרו תורת משה עבדי. כמו שהתורה נקראת על שם משה, תורת משה, ככה הפרה אדומה, נקראת על שמו של משה. והפרה האדומה היא כללות כל התורה, זאת חוקת התורה. עוד עניין שמורה על השייכות בין משה רבינו לפרה אדומה, זאת חוקת התורה, ויקחו אליך. פרה אדומה, מה הכוונה אליך? חז"ל אומרים למשה דווקא התגלה אתה. של מצוות פרה אדומה, אומרים חז"ל במדרש תנחומה, במדרש רבא, אפילו שלמה המלך, שהוא החכם מכל אדם, שגם הוא רומז לעניין החוכמה, הוא השיג את כל ההשגות הנעלות ביותר, וכמובן שזה כולל גם את טעמי החוקים. על המצווה הזו של פרה אדומה, אמר שלמה המלך, על כל אלה עמדתי, כל חוקי התורה עמדתי, אבל על פרה אדומה, החכמה והיא רחוקה ממני, אמר שלמה המלך בקהלת זין. למה דווקא פרה אדומה רחוקה ממני? אני קשור לעניין החוכמה. למה כי היא נמשך ממקום שלמעלה מעלה מחוכמה, ממוחין סטימאים? זה למעלה מהבירור שספירת החוכמה יכולה לפעול. בחוכמה יתברירו, זה לא תופס לגבי פרה אדומה. זה פרה אומה מגיעה לאתיק, לפנימיות אתיק, שם הסוד של דחיית המתים, שם הסוד של הגאולה האמיתית והשלמה, בפנימיות אתיק של עולם האצילות. מי כן יכול להמשיך את זה? מישהו שהוא מייצג את ספירת החוכמה, אבל הוא כלי לדעת עליון, כי דעת זה קו האמצעי, חוכמה זה קו הימין, לכן חוכמה יורד עד נצח, אבל קו האמצעי... ממשיך מאין סוף ברוך הוא, פנימיות עתיק, לחיצוניות הכתר, לדעת עליון, לתפארת, ליסוד עד למלכות ועד לעולם הזה הגשמי והחומרי. ומשה רבינו, בנוסף לכך שהוא מייצג את ספירת החוכמה של עולם האצילות, הוא כלי לעניין הדעת עליון, דעת אלוקי אביך, כמו שכתוב בתניא פרק מ"ב. ולכן מוכין סטימאין, סוד הגאולה, סוד חיית המתים, סוד מצוות פרה אדומה, נמשך על ידי קו האמצעי, על ידי דעת עליון, הדעת, ולכן זה נקרא חוקת התורה, שמזה נמשך רק להתלבש באותיות התורה שבכתב. הנצחיות באפר פרתו של משה היא גם באה בשני עניינים שהאפר עצמו קיים לעד, גם היום הוא נמצא גנוז ומלך המשיח ימצא אותו, ועוד עניין שכל הפרות צריכות את האפר הזה של פרת משה כדי לפעול את הטהרה מאבי אבות הטומאאה, טומאת מת. יסוד הטהרה של פרה אדומה זה לא רק הביטול של הטומאאה בפועל דחיית הטומאאה אלא ביטול סיבת הטומאאה. שזה עניין הפך החיים, ולכן צריכים בזה את כוחו של משה רבינו. כי מהעניינים המיוחדים של משה רבינו, מה שאמרנו זה עניין הנצחיות. כמו שאומרים חז"ל בסוטטת, בעוד מקומות, מעשי הדב של משה הם נצחיים. וראינו בנידון דידן, בעניין שלנו, פרה אדומה, אפר הפרה שלו, הוא מתחילת העניין, וגם קיים לעד לנצח נצחים, על דרך זה במוגע למשה עצמו. למרות שכתוב לנו בתורה, בפרשת ברכה, וימת שם משה, שמוזכר עניין של הפך החיים לגבי משה, אף על פי כן אמרו חז"ל במסרצות את ג', לא מת משה. והכוונה גם בגוף גשמי, בעולם הזה הגשמי, מה להלן עומד ומשמש, אף כאן עומד ומשמש. לכן, בגלל שישנה שייכות של עניין החיים הנצחיים למשה, לא מת משה, הטהרה של כל פרה ופרה תלויה באפרו של פרת משה. הפרה הראשונה שנפעלה בכוחו, בציוויו של משה. כי כוח הטהרה של פרה אדומה קשור עם עניין הנצחיות של משה רבינו. מה זה נוגע אלינו בעבודה הרוחנית, הפנימית, של כל אחד מאיתנו? טומאת מת מורה על הפירוד מקדושה. כי היא החיים האמיתיים, כמו שאמרנו את הפסוק מפרשת ויתחנן, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, הרי אתם חיים כולכם היום. שם אין שייך עניין של הפך החיים, ומילא אין, אין מושג כזה של טומאת מת. כדי לבטל את העניין הזה, את הפירוד מהקדושה, ש... שהוא יהיה בדבקות בהשם אלוקיכם, זה על ידי שאדם נפגש עם המשה רבינו שנמצא בתוכו. על ידי שהוא מעורר בעצמו את כוח המסירות לאמת לאמיתו, פנימיות החוכמה. וזה גם מה שאומרים לעולם היא נקראת על שמך, כי קיום התורה והמצוות, אמרנו שפרה אדומה היא כללות התורה והמצוות, זאת חוקת התורה. זה תלוי בזכירת עניין המסירות נפש, כמו שכתוב בתניא. הכוח לזכור תמיד את ההתמסרות הטבעית הפנימית שלנו אל האמת, המצפון שלא נח ולא ישן 24 שעות, זה על ידי הקשר הגלוי למשה רבינו. שנמצא בתוכנו, ומשה שנמצא בכל דור, נשיא הדור ומשיח שבדור, על ידי התפשטותה דמשה שבכל דור, כמו שכתוב בתיקוני זוהר. כי גם העבודה של משה, הנשיא והמשיח שנמצא בכל דור, העבודה שלו היא פועלת את עניין המסירות נפש באנשי הדור. שבו הוא נמצא, כי גם העבודה שלו היא בהתמסרות אין סופית שלמעלה מטעם ודת אלא היא מת לאמיתו, ולכן הנתינת כוח והציווי מלשון צוותא וחיבור עוברת דרכו, את עניין הזכירה של המסירות נפש, זכירה זה שייך לזכר, זה שייך למשפיע, זה שייך לחוכמה, פנימיות החוכמה, פנימיות חוכמה, פנימיות אבא, פנימיות עתיק וזה משם מגיעה הזכירה של המסירות נפש, זה סוד גואל. ראשון הוא גואל אחרון וזה נותן כוח על עבודת התשובה האמיתית כי עניין הטהרה של המת בעבודה הפנימית שלנו זה ההתחדשות וזה תחיית המתים הפנימית שלנו להתחדש מאין ליש בבחינת בריאה חדשה ממש, מחשבות חדשות, דיבורים חדשים, מעשים חדשים. וזו עבודת התשובה של והרוח תשובה לאלוקים אשר נתנה נשמות בגופים ובכוח התשובה שעל ידי נשיא הדור ניתן להגיע לתשובה שנקראת תשובה מאהבה, שתשובה מאהבה הופכת אפילו את הזדונות לזכויות, זדונות שעשו עבירה דווקא להכעיס באופן של יישוב הדעת. באופן כזה של מרד, זה הדבר הנמוך ביותר, פריקת עול. את הזדונות האלו, לא רק שהם לא מלכלכים, לא רק שהם לא מכבידים, הם נהפכים ליהלומים, לזכויות. במה? בכוח אפר פרתו של נשיא הדור. זה עניין של התהפכה, להפוך את הרע לטוב. איתהפכה סטרא אחרא, על ידי העבודה הזאת מגיעים ומכינים בעצם את העולם לשלמות של הגילוי שתהיה, שיהיה בגאולה האמיתית והשלמה. זה גילוי העצם, דווקא על ידי גילוי עצמותו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו פועלים איתהפכה, ובהחלט הרבי בשיחות האחרונות מורה לנו ונותן לנו כוח. ומגלה לנו שאנחנו שייכים לעבודה כזו של התהפכה. כשיהודי מרגיש בעצמו שהוא מנותק מהעניין הפנימי האמיתי שהנשמה שלו קשורה, שהיא מאמינה בו, הוא נמצא במצב של טומאת מת ברוחניות. חסר לו חיות בעניינים טובים, חסרה לו חיות כללית, חיות בעניינים קדושים של תורה ומצוות. מעבר לזה שבזמן הזה ישנו הפסק בלשון הספר ירעים, רדבז מביא את זה בהלכות ביקורים, כולנו טמאי מתים, לכולנו יש מה לחיות ולהחיות עוד. הדבר האחרון שמצפים מאיתנו מלמעלה, המדריכים הרוחניים שלנו, הקדוש ברוך הוא, שהוא המלמד שלנו והמחבק שלנו, המלמד תורה לעמו ישראל, הדבר האחרון שמצפים מאיתנו זה לבוא לידי דכדוך וייאוש מהמצב הזה. ולהפך, צריך לדעת שמשה רבנו של הדור, נשיא הדור, משיח שבדור, הבטיח את הטהרה שלנו. כי משה הוא דעת עליון, הוא עשיר, עשירות של למעלה ממילוי החיסרון, ו... כי, כי הוא מקבל מפנימיות הכתר. דעת תחתון מקבל מחיצוניות הכתר, אריך, סובב. דעת עליון מקבל מפנימיות הכתר, עתיק, ועד מפנימיות עתיק, שזה אורנסוף של למעלה מגדר עולמות. ולכן ההמשכה שעל ידי נשיא הדור, משיח שבדור, משה רבינו שבדור, הוא שהשכל שלנו והעולם לא יעלים ויסתיר אל האמת לאמיתו, וזה בעצם הכנת הקרקע לגילוי של הייעוד ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר, שהבשר יראה אלוקות, לא רק מצד הגילוי של כבוד השם, אלא שהבשר עצמו לא ירגיש מנותק מאלוקות. וזה עניין של תחיית המתים. ובעבודה وب... שלנו היומיומית, יומית זה בעצם החילוק בין עבודת התפילה ושאר ענייני הרשות שבעבודת התפילה, לדוגמה, יש לנו את האפשרות להגיע אפילו לרגע אחד למקום כזה בנפש שהוא מורה על עניין הנצחיות. מקום כזה שלא מתחשב עם גדרים ועם העלמות והסתרים, מקום כזה שהוא קשור עם האמת לאמיתו בקשר הדוק וחזק, בלתי ינתק. שבשעת התפילה אנחנו מגיעים להתעוררות כזאת, וניתן להגיע למסירות נפש אמיתית, להתפלל, בלשון אדמור הזה, כן, עד מיצוי הנפש. אפילו לרגע אחד. זה לא צריך להיות ניכר מבחינה חיצונית, זה בנפש פנימה. שהעניין הזה של האהבה האינסופית אל האמת, להתחבר עם האמת לאמיתו, מפני שהיא אמת לאמיתו. אך רצון והחפץ להידבק בהשם אחד, עד כדי מסירות נפש, אהבה זו נטועה בלב שלנו, מעצם טבענו, כי אנשים אלוקיים, חלק אלוקה ממעל ממש, מהשם אחד, חלק הווה יעמו. וזה מאיר בנו. באופן גלוי, צריכים רק למצוא את הכפתור הנכון אפילו לרגע אחד. אז נפגשנו עם אפר פרתו של משה, וברגע שנפגשנו איתו, אפילו לרגע אחד, זה משפיע על משך כל היום כולו, גם כשלא עוסקים בעבודת המסירות נפש כשלעצמה, אלא בקיום התורה והמצוות ובענייני מסחר, גם אז ישנו הזיכרון של עניין המסירות נפש בכוחו של משה רבינו, כוח אפר. פרתו של משה. מה זה הפך, אפר פרתו של משה? אנחנו יודעים שלוקחים את הפרה, שזה רומז על הנפש הבהמית שלנו, ולא סתם פרה, פרה אדומה, שאדום זה רומז על מידת הגבורה, ואדום... לא סתם אדום, אלא אדומה ותמימה, שלמות, הדמימות באופן שלם, שלא עלה עליה עול בחיצוניות, אין עול מלכות שמיים וכולי וכולי, ומביאים את הפרה הזאת למשה, ויקחו אליך פרה אדומה, ומשה יודע לשרוף את הפרה ולעשות ממנה אפר. אותה פרה שמורה על הגבורה, על תוקף החומימ... החמימות בגשמיות, בחומריות, הנפש הבהמית שנשתלשלה, מאיפה היא השתלשלה? מפני שור שבמרכבה העליונה, פני שור הוא שייך לשמאל, בשמאל יש נקרא החיצוניים, מהמידות של נפש הבהמית, נמשך חושך, נמשך עם תאוות לתענוגי העולם הזה, בהיתר או באיסור חס ושלום, כשמישהו חושק וחפץ לדבר מסוים מענייני העולם הזה, גם בהיתר. בגלל שהוא גשמי וחומרי, אז הדבר נעשה כלי לרצון הזר, כלי לתשוקה הזרה ש, ש, שנמצא, שמאיר בחיצוניות הלב, ש, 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 שנובע מנפש הבעמית. אותו הדבר האותיות של המחשבה והדיבור שמערערים, מדברים איך להשיג את הדבר הזה, גם כן הם נעשים כלים, כלים לרצון הזר הזה. וכל שכן המעשה, שהכל כלים, גם הדיבורים, כלים ולבושים לרצון הזר, הגשמי והחומרי, זה צורה לחומר, לעצם הרצון, כמו הדרך, למשל, החומר הפשוט, והם הצורה הרוחנית שבתוך החומר, כשהוא רוצה כך וכך, עצם הרצון, אפילו שהוא נתלבש בתאווה רעה, רע גמור. ואם רע גמור בוודאי צריך לעקור מהשורש, אבל כשאנחנו מדברים על נפש הבהמית כמו שהיא נמצאת למעלה, מה זה נפש הבהמית? נפש הבהמית זה כוח מתאווה. כשהכוח המתאווה יורד ומתלבש למטה-מטה, זה יכול להיות גם כוח מתאווה לדברים לא טובים. אבל למעלה צריך לדעת שהנפש הבאמית שלנו, של כל אחד מאיתנו, היא כוח מתאווה. אין סופי לאלוקות, להידבק באלוקות, להידבק בחיי החיים. זה השורש של נפש הבעמית שלנו. כוח מתאווה להידבק באמת לאמיתו. וזה הסוד של אפר פרה אדומה שעשה משה רבינו. משה רבינו ידע לקחת את... הפרה האדומה ולטחון אותה, לשרוף את התאווה החיצונית על ידי כוח המסית הזר ולהגיע לשורש הנפש הבעמית שהוא אך ורק דבקות באלוקות, רצון ותשוקה להידבק באמת וזה בכוחו של משה רבינו להגיש לנו את אפר, האפר זה נקודת התמצית של נפש הבעמית הראשונית שעוד לפני שהיא ירדה למטה על ידי כוח המסית הזר אלא למעלה כמו שהיא נקייה ואלוקית, שזה אך ורק כוח מתאווה לאלוקות. ומכאן אנחנו רואים את השורש והמפתח לגאולה האמיתית והשלמה. כי מה יהיה בגאולה האמיתית והשלמה? לא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם. זאת תהיה התשוקה של כל העולם. זה יהיה הרצון של כל העולם. ולא יראו ולא ישחיתו. כל העולם כולו, יהיה לו תשוקה אחת. לא לחומריות וגשמיות, יהיה חומריות וגשמיות, ובשפר רב, עשירות, ובלי סוף, כמו עפר, כמים לים מכסים, מה יהיה? לדעת את השם. זה יהיה התשוקה והרצון הטבעי של כל באי עולם, ובפרט, וכל שכן וקל וחומר, עם ישראל שיהיו חכמים גדולים על ידי כוחו של משה רבינו, אפר פר... של משה רבינו שזה נקודת התמצית רואים בעצם שהגאולה תלויה בזה שנגלה מי אנחנו באמת כתוב בתניא שהבינוני הוא הנפש הבהמית שלו ובזה תלוי מפתח הגאולה שהבינוני יגלה מי הוא באמת לא בחיצוניותו בפנימיותו בפנימיות הנפש הבהמית שלו זה כוח מתאווה אין סופי לאלוקות וזה מפתח הגאולה והיום כל אחד שייך לזה, לומר לעצמו בכנות, אני רוצה דברים טובים באמת, לכך אני מתאווה, זה החשק והרצון שלי, וכל העניינים שמסביב הם אמצעים בשביל להשיג את האמת לאמיתו. והמשכת הטהרה בעולם היא התחלה לגאולה השלימה. לפני מי אתם מתארים ומי מטהר מתאר אתכם, אביכם שבשמיים, שנאמר ביחזקאל ל"ו, וזרקתי עליכם מהים טהורים, וטהרתם, שייעוד זה נאמר בגאולה אמיתית והשלמה, על ידי משיח צדקנו יבוא ויגלנו בקרוב ממש.